שלום וברכה, חברים יקרים, תלמידים יקרים. אז אנחנו נתחיל עכשיו ללמוד הלכות שבת. אני אשלח לכם גם את הדפים כמו שאמרתי בקבוצה של הוואטסאפ, את הדפים ששייכים לשיעור שמהם אני קורא. אז שינוי במלאכת שבת זה איזשהו דבר דווקא מוכר, שהשינוי בשבת עוזר. השאלה עד כמה. כלומר יש איזושהי דעה רווחת כזאת שאם אני עושה את המלאכה בשבת בשינוי, אז הדבר מותר, כלומר זה כבר לא אסור, כי שיניתי. אז קודם כל צריך להבין למה שזה יעזור זה ששינית, וב' אנחנו נלמד היום ונראה שזה לא פשוט מכמה מבחינות. א', אנחנו תכף נראה שמה שכתוב ששינוי עוזר, זה לאו דווקא להפוך את זה למותר, אלא להפוך את זה לפטור. מה הכוונה פטור? שזה מותר מדאורייתא, אך אסור מדרבנן. זה דבר ראשון צריך לדעת, שזה שעשיתי שינוי במלאכה, זה לא יתיר את הדבר לגמרי, אלא הוריד את זה בדרגת החומרה מאיסור דאורייתא לאיסור דרבנן, אבל עדיין זה אסור, כן? ביי, כל טוב. דבר שני, נסיעה טובה. דבר שני, זה בכלל מה נחשב שינוי, כן? האם כל דבר שאני עושה נחשב שינוי? לצורך העניין, אני עכשיו מדליק יש לי מתג של המעלית, בסדר? נגיד שבבית חולים אני צריך לעלות עכשיו איזה בן אדם. האם זה שאני אעשה את זה במרפק ולא באצבע ככה, האם זה אומר שזה שינוי? כי תכלס במלאכה בתוצאה לא שיניתי כלום, זה לא השפיע, השינוי פעולה שאני עשיתי, זה שעשיתי במרפק ולא באצבע, לא שינה כלום, המעלית זה אותו דבר. האם מה שהגמרא אמרה שינוי, או המשנה אמרה שינוי, זה דווקא כשהשינוי שלי משפיע גם על הגורם, גם על התוצאה של המלאכה בסוף או לא. שאלה מעניינת שזה כמובן דנו בה מכל מיני כיוונים. אז בואו נראה את הדברים בתוך. אני קורא בעצוב מרבנן, עמוד, אני אגיד לכם איזה עמוד זה, 16, בסדר? זה ככה. מן התורה, אדם חייב על מלאכה שעשה, אלא אם כן עשה אותה, מן התורה, אין אדם חייב על מלאכה שעשה, אלא אם כן עשה אותה כדרך שרגילים לעשותה בלא שינוי. ואם שינה בה, דהיינו שעשה כלאחר יד, זה הביטוי שמופיע במשנה, כלאחר יד, מדין תורה הוא פטור, אבל אסור מדרבנן, בסדר? בואו נראה את הדוגמה שהמשנה נותנת, בתלמוד בבלי במסכת שבת, משנה, הכותב שתי אותיות, כן? מלאכת כותב, בין בימינו בין בשמאלו, בין משם אחד, בין משתי שמות, בין משתי סימניות, בכל לשון חייב, בסדר? לכתיבה של שתי אותיות חייבת בין בימינו בין בשמאלו, כך אומרת המשנה. שואלת הגמרא, בישלמה הימין לחייב? אני מבין שמי שכותב ביד ימין הוא חייב, למה? לדרך כתיבה בכך, אלא השמאל עמי, כן? למה מי שכותב בשמאל הוא מתחייב? הרי כתיבה בשמאל זה לא הדרך לכתוב בימין, כן? אומרת הגמרא, אמר רבי ירמיה, ביתר יד שנו, מה שהמשנה חייבה מהתורה, אדם שכתב שתי אותיות בשבת, בשמאל, זה דווקא אדם שהוא שמאלי, כן? יתר יד מה שנקרא. אבל מכאן אנחנו מבינים שבאמת אדם שהוא ימני, אדם שהוא לא יתר, שכתב ביד שמאל, בעצם הוא יהיה פטור. שוב, מה זה אומר פטור? לא שזה יהיה מותר לגמרי, אלא שזה יהיה אסור רק מדרבנן. כן? דוגמה נוספת שהגמרא נותנת לגבי כתיבה, הכותב שתי אותיות לאחר ידו, מה זה לאחר ידו? ברגלו, בפיו ומרפקו, פטור. לאחר ידו זה כאילו בעצם עם כף היד, הוא לא כותב בצד הרגיל, הוא לא משתמש בחלק נקרא לזה הקדמי של היד, אלא בחלק האחורי, כן? אז זה גם הוא יהיה פטור, בסדר? יפה מאוד. אז בואו ננסה עכשיו להבין למה שזה יעבוד, למה זה בסוף עשיתי פה את המלאכה, כתבתי סופו של דבר, מה אכפת לי אם עשיתי את זה כך או עשיתי את זה כך? אז האמת שבהבנה הזאת יש כמה דעות למה מלאכה שלא כדרכה יהיה פטורה, האם זה משהו שקשור דווקא לשבת, או שזה משהו שהוא כללי במלאכה, שמלאכה צריכה להיות בדרך שלה ולא בצורה משונה, בסדר? כדי לקבל את השם של המלאכה. בואו נלך רגע להסבר שמקשר את זה לשבת. אנחנו יודעים שכל המלאכות שנאסרו, מלאכה למדו אותם מהמשכן, נכון? ממלאכות המשכן. כל מלאכת מחשבת עשה תורה, צריך שהמלאכה שתעשר תהיה מלאכה שנקראת מלאכה חשובה. איזה מלאכות היו חשובות? מלאכות שהיו שייכות לעבודה ועל היצירה של המשכן, בסדר?
המלאכת כותב איפה הייתה במשכן אגב, בקרשים של המשכן שכתבו אות ליד אות, א' ליד ב', וככה ידעו את המיקום של כל קרש וקרש. צורך העניין, מכיוון שאנחנו לומדים את זה דווקא מהמשכן, אז אנחנו יודעים שאנחנו מחפשים בעצם שהמלאכה תהיה דומה בצורה כמה שיותר מדויקת למלאכה שהייתה במשכן. ולכן, אם אני אבוא ויעשה את המלאכה בצורה שונה ממה שהיו עושים אותה בעצם במשכן, אז הדבר הזה גורם לזה שזה לא העתק הדבק מהמשכן, שזה לא אותו דמיון, ולכן זה יתיר אותה בשבת. אבל ההסבר הזה אומר שכל ההיתר הזה של מלאכה שהיא לא כדרכה זה דווקא בשבת. דווקא בשבת יש קריטריון מיוחד, שכדי להתחייב במלאכה היא צריכה להיות דומה למה שהיה במשכן. ממילא אם שיניתי את הדרך שעשו במשכן, אז המלאכה תהיה מותרת, שוב, מהתורה. בסדר, מדרבנן אסור גם את זה, אבל אנחנו מדברים כרגע בתורה. אני עכשיו קורא דוגמה לזה, מתוך הצור והמרבנן, לגבי גט. גם גט, יש הקפדות בכתיבה שלו, שתהיה לשמה, שתהיה כתיבה כמו שצריך. האם אני אדם שחלילה יכתוב גט, אבל יכתוב אותו ביד שמאל, בסדר? לא ביד ימין. האם זה פוסל את הגט? בואו נראה. לכתחילה, אומר חלקת מחוקק, אני קורא במקור 6, לכתחילה יכתוב הסופר בידו הימנית. משמע, בדיעבד, כשר הגט, אם כתב בשמאל, אף שאינו שולט בשתי ידיו. אף על גב לעניין שבת כתב בשמאלו, לאו כתבי. והגמרא מדמה לגט לשבת לעניין כתב על גבי כתב, בסדר? אפשר לומר, דלאו לכל מילי מדמינן לשבת, בשבת בעניין מלאכת מחשבת, דום ידי משכן, על כוכך כל שכתב כלאחר ידו או בשמאלו, לאו מלאכת מחשבת היא. אבל מכל מקום, כתב מקרה לעניין גט. מה הוא אומר פה בעצם? הוא בא וטוען שמה שאנחנו באים ואומרים, שמלאכה שעשינו בשינוי, פה ספציפית כתיבה, היא כבר לא מקבלת את השם של המלאכה שלה, זה רק לעניין שבת, אבל לעניין דברים אחרים בתורה, כמו כתיבת גט, זה לא יפסול. נכון, לכתחילה עדיף לכתוב בימין, כי זה גם את הגט, כי זה ודאי בלי שום חשש. אבל מצד הדין, גם אדם שכתב בשמאל, יהיה בסדר. כן, הגט הזה יהיה כשר. יפה, אז זה נקודה ראשונה, שאנחנו בעצם מבינים שכל מה שהתרנו לעשות מלאכה בשינוי בשבת, או כל מה שלא התרנו, אלא אמרנו שמלאכה בשינוי בשבת היא פחות חמורה, זה בדין מיוחד לעניין שבת. זה לא קשור למלאכות בכללי, בשאר הדינים שבתורה. בסדר? עכשיו נשאל אתכם שאלה. רגע, אז עכשיו למדתי שכתיבה בשמאל, לצורך העניין, זה נקרא שינוי בשבת, נכון? יופי, אז אולי אני גם, אם אני, לא יודע מה, איתחן ביד שמאל, זה גם יהיה שינוי בשבת. הנה, ראיתי ששמאל זה שינוי. יפה, אז פה אנחנו צריכים להבין שהשינוי הרבה פעמים הוא מתייחס למלאכה. כלומר, הנה אני קורא פה שנייה את המשנה ברורה, כתב החיי אדם, דכל המלאכות חוץ מכותב, חייב בין בימינו בין בשמאלו, אך ברגלו, בפיו, במרפקו, משמע שם דפטור ואסור. מה זאת אומרת? אדם יגיד, טוב, אסור לי להזיז את המוקציה הזה, המוקציה זה מדרבנן, אבל לא משנה, יש לי, טוחן עכשיו, אז אני אטחן ביד שמאל. אומר המשנה ברורה, לא, פה זה לא יעזור. למה? כי דווקא בכותב, זה שאתה כותב ביד שמאל, זה באמת משפיע על המלאכה, זה באמת יש לה משמעות. אבל בשאר המלאכות לעשות ביד שמאל, זה לא משמעותי, זה לא שינוי אמיתי. בסדר? אז שוב, זה לגבי השאלה אם אנחנו יכולים להגיד מה נחשב שינוי, אז אנחנו כבר רואים פה שזה לא כזה פשוט. כי מה שנחשב שינוי במלאכה אחת, לא תמיד יחשב שינוי במלאכה אחרת. זה שבכותב, לכתוב בשמאל, זה נחשב שינוי, זה לא אומר שבתוכן זה יחשב שינוי. בסדר? יפה. אז זה דבר ראשון. מה כן? אדם שכותב ברגלו, בפיו, בסדר? במרפקו, כלומר הוא משתמש באיברים שלא משתמשים בהם בכלל, לא לכתיבה ולא לתחינה ולא שום דבר, אז זה בכל מקרה מה שנקרא יחשב מה שנקרא שינוי. בסדר? זה בכל מקרה יחשב שינוי. יפה. אז עכשיו בואו נתקדם הלאה ונראה מה יש לנו פה. בסדר? אז שוב, אני מסכם את זה כרגע, שאומנם שינוי במלאכות שבת
אמנם שינוי במלאכות שבת הוא עוזר כדי להוריד את החומרה של הדבר. למה זה עוזר? כי זה בעצם משנה ממה שהיה במשכן, אבל כשאנחנו באים ואומרים שינוי, אז צריך לבוא ולברר האם השינוי הזה הוא דווקא הוא מתאים למלאכה הזאת, בסדר? כלומר, זה שאני עכשיו אטחן בשמאל זה לא שינוי, לא שינוי שום דבר, אבל זה שאני אטחן עם הרגל או עם המרפק או אני לא יודע מה, כן, שם זה כבר שינוי יותר משמעותי. אבל בכללי, הרבה פעמים למשל, גם לגבי הכנה של תחינה, מלאכת לש, כן, הכנה של תחינה בשבת זה מלאכת לש, אז הגמרא שם דורשת שתי שינויים, או שינוי אחד, תלוי בדעות. מה זה השינוי? אז עושים שתי וערב ולא לעשות עיגולים, לעשות עם הקט של הסכין ולא עם החלק הרגיל שלו, כן, כלומר, מה שאני בא להגיד מזה, שזה לא כזה פשוט להחליט לבד מה זה שינוי, צריך לברר האם מה שנראה לי כרגע שינוי שינוי או לא. שאלה נוספת שראינו, יכול להיות שלא נתקדם היום עוד, נלמד עמוד אחד, אבל שאלה נוספת שראינו זה לגבי סתם, אמרנו ללחוץ על כפתור בשבת. מעלית, בסדר, אני צריך לעלות עכשיו במעלית. האם זה שאני לוחץ על הכפתור ברגל אפילו, עזוב את יד שמאל, כי יד שמאל אמרנו שמה זה ודאי לא שינוי, אבל אני לוחץ על הכפתור עם האף. האם זה נחשב שינוי? הרי לא שיניתי שום דבר במהות של המלאכה.